תיארי אנרי הוא כנראה לא החלוץ הכי גדול בהיסטוריה, אבל בעיניי הוא כנראה החלוץ הכי אלגנטי שראה כדורגל. מתוך אינספור ריקודי בלט של תיארי אנרי בחרתי שניים שאני ממש אוהב. אחד בארסנל, אחד בברצלונה. יש את השער הזה נגד ספרטה פראג במסגרת ליגת האלופות של עונת 2005-2006, עונה בה תיארי אנרי סחב במו רגליו את ארסנל עד לגמר ליגת האלופות, בו הם הפסידו למזלנו לברסה. שתי נגיעות של אומן כדורגל, הורדת הכדור, דליקטס. ההבנה האבסולוטית של איפה אתה נמצא במגרש, ההבנה המושלמת של איפה השער נמצא, והביתה עצמה, חצי חיצון, חצי גאון. אצל ברסה יש שער שהוא די underrated בעיניי. נגד ויסלה קרקוב, כן, אותה קבוצה שדיחת בית"ר ירושלים ומנע ביקור היסטורי של ברסה בטדי, הנגיעה הראשונה היא פה היא דליקטס והפיניש מענג במיוחד. ב5 בספטמבר תיארי אנרי והגדול ברצלונה מגיעים לארץ לשחק נגד מכבי תל אביב ומכבי חיפה. רק לכם, יש קופון הנחה, ברסה מניה 1 למשחק בבלומפילד, ברסה מניה למשחק בסמי עופר. ודבר אחד אחרון, כמו בכל אירוע כזה, בשבוע הבא אנחנו נחלק כמה כרטיסים בחינם, חיילים ומשפחות נזקקות.